אומרים שהבנייה ביהודה ושומרון היא סוג של מערב פרוע. כל אחד עושה מה שבא לו. הטענות האלה מגיעות בדרך כלל בתוספת איזה גלגול עיניים קטן. תראי, זה לא עניין פוליטי. זה עניין חוקי גרדה. טוב, אז אתם זוכרים שעל הזכויות של ישראל ביהודה ושומרון לפי המשפט הבינלאומי כבר דיברנו. עכשיו נבדוק האם הטענות על בנייה לא חוקית נכונות. נבדוק שני עניינים. את חוקיות השימוש בקרקע עליה נבנה הבית, ואת ההליך בו נבנה הבית עצמו. נתחיל מהעניין הראשון. היכן בונים יישוב? על אדמה של ערבים? נראה לכם? בואו נעיף מבט על חלוקת הקרקעות ביהודה ושומרון. החלוקה מבוססת על רישומים מתקופת העותמנים, הבריטים והכיבוש הירדני. סך כל השטח הוא 5.5 מיליון דונם. כשחלק מהאדמות שייכות למדינה, חלק בבעלות פרטית יהודית, חלק בבעלות פרטית ערבית, וחלק מהאדמות לא מוסדרות. כלומר, הן שוממות ואין עליהן רישום בעלות. ולענייננו, רוב מוחלט של היישובים הישראלים ביהודה ושומרון נבנו על אדמות מדינה או אדמות פרטיות של יהודים. נכון, יש גם כמה יוצא דופן. עד 1979 היו גם הפקעות של קרקע פרטית לצורכי ביטחון. אבל את זה הפסיק מנחם בגין שראה בהתיישבות ביהודה ושומרון ערך התיישבותי ולא ביטחוני. ולפעמים ישנן גם טעויות. לפעמים מדינת ישראל מחליטה לעשות בדיקה של קרקע לא מוסדרת במטרה לברר אם היא קרקע פרטית או אדמות מדינה. אז מתחיל תהליך בילוש ארוך הכולל בדיקה של תצלומי אוויר ישנים, סיורים בשטח, פרסום בכפרים, וברור מעמיק של כל תביעת בעלות בוועדת הערר או בבתי משפט. סליחה, האדמה הזאת שייכת למישהו? בלונים. ולפעמים קורה שלמרות כל הבירורים, אדמה פרטית מוגדרת בטעות כאדמת מדינה. ואז, אחרי שנים ואחרי שנבנו בתים על הקרקע, מגיע מישהו שטוען שהקרקע שייכת לו. אבל המקרים האלה הם יוצאי הדופן ביהודה ושומרון, למרות שהם תופסים את כל הכותרות. טוב, אז את חוקיות השימוש בקרקע סגרנו. חוקי. מה עם הליכי הבנייה? כנראה שלטוב ולרע, כולנו, משני צידי הקו הירוק, נהנים מאותה בירוקרטיה שמחייבת בין השאר אישור ממשלה, שטח שמוגדר כאדמות מדינה, צו תיחום מוניציפלי ותוכנית בינוי עיר, מה שנקרא טאבה. ההבדל המשמעותי הוא שמעבר לקו הירוק, בנוסף לאישורים הרגילים נדרשים גם אישורים של שר הביטחון. כך בהליכים בירוקרטיים מסודרים הוקמו רוב היישובים ביהודה ושומרון. עכשיו, יש כאלה שישאלו, אבל מה עם המאחזים הלא חוקיים? שם בטח מגרשים ערבים ומצפצפים על החוק. אבל האמת היא, מה לעשות? קצת פחות דרמטית. בדרך כלל מדובר ביישובים שקיבלו את כל האישורים מכל הגורמים הבירוקרטיים שהזכרנו, למעט גורם אחד, הגורם הפוליטי, שר הביטחון. ניקח דוגמה עדכנית, שבות רחל. הדרג המדיני אישר להקים את שבות רחל עוד בשנת 1991. מדינת ישראל הכינה טאבה, בנתה, שיווקה ומכרה 68 דירות לתושבים. אבל במשך שנים הייתה חסרה החתימה של שר הביטחון. עד שב-2012 שר הביטחון חתם על הטאבה והופ! ברגע אחד המקום הפך לחוקי. יש לכם מושג כמה מקומות בתוך הקו הירוק השלימו את כל האישורים רק שנים אחרי שנבנו? שמעתם פעם שמישהו מתייחס אליהם כאל מאחזים לא חוקיים? ברור שלא. לסיכום, היישובים ביהודה ושומרון נבנו בהליך מסודר על אדמות מדינה מאושרות. זה לא פרוע בדיוק כמו שזה לא במערב. אז מי שרוצה להילחם דווקא בבנייה ביהודה ושומרון, שלפחות יודע, זה לא עניין של שלטון החוק. זה עניין של פוליטיקה.